לפני מספר חודשים דיווחנו על משפחת ג'מאלי שפלשה לדירה נטושה של הדיור הציבורי שבבעלות חלמיש בדרום תל אביב. במהלך ליווי המשפחה ביום הפינוי, בו הם התבצרו בדירה, נמצא להם פתרון דיור על ידי המדינה. השבוע נודע לנו על משפחה נוספת, אם ושני ילדים, שהתבצרה שוב באותו מבנה, ברחוב חירותנו 44 בתל אביב. הם אומרים שאני לא עומדת בקריטריונים להיכנס לזכאות בכלל של דיור ציבורי, כי זה משלוש ילדים ומעלה. אז מה, אני אכנס להיריון? ללא קשר לקריטריונים המחמירים לזכאות, בעמידר חשפו השנה שמאות דירות עומדות ריקות, בזמן שיש אלפי זכאים שמחכים לדירה, לפעמים יותר מ-10 שנים. אני פשוט פלשתי. למה? ממקום שידעתי שיעשו לי את מה שעושים פה, לאימהות האלה, לאנשים האלה, למשפחות האלה. ואני פשוט התקדמתי צעד אחד קדימה. יש חוקים שנוגעים לפלישה. לאחר שמישהו נמצא בפלישה במשך 30 יום, צריך צו בית משפט כדי לפנות אותו. במשך 30 יום הראשונים הם יכולים להגיע מתי שהם רוצים בלי צו ופשוט לפנות. היום זה היום ה-30 מתוך העניין, ולכן גם אתמול וגם היום היו פה פעילים שבאו לסייע. השבוע פרסם בנק ישראל אזהרת דיור. 3 מתוך 10 משפחות עלולות לא לעמוד בתשלום המשכנתה ולמוטט את יציבות המערכת הבנקאית. אין ספק שמבחינת הפוליטיקאים ופקידיהם, יציבות הבנקים היא בסדר עדיפות גבוה יותר ממוניקה וילדיה.